so funny and tells them תקראו למשטרה.
לקעקוע של שמי על התחת איפה שהשמש זורחת ואני עוד רוצה הקעקוע ששבי על הדחת איפה שהשמש זורחת
כך לאט, אני שונא צבא. לא חולף כל כך לאט, לא יכול לנשום, אני לוקח, אני לוקח קסנקסים קום, אני לוקח קסנקסים קום, אני לוקח קסנקסים קום, אני לוקח קסנקסים
ציפיתי שתדעי ש סופר ב-11 בלילה
תודה רבה. קבלו בבקשה את רב אוריון. רם ואני מאושרים במיוחד הערב כי הר הבית בידינו. היינו במתח, אבל שמחנו שהפגענו ריבונות. רצינו להביא אחד פה, אבל בגלל שאין פה ערבים, אמרנו בשביל מה? גם אם היה מגיע רם, פשוט היה הרג אותו. לא עוזב את המגן המתה. רם היה בשריון, הוא...
קצת יותר פטריוטי.
באמצע הזה תלבשי שחור כשתורידי אותי אל הבור וצפרי לכולם איך הייתי גיבור ונראיתי מדהים במדהים בקיץ הזה תלבשי שחור ותבכי כשאחי יגיד עליי זכור ואחר כך תלכו ביחד מאחור טוב, רם עוד מעט חוזר לעוד שני שירים.
פטריוטים ברוחם.
רם אמור לחזור. לא יודע איפה הוא. הוא חוזר, אוקיי. בשיא הפטריוטי של הערב, אגב. 4, שנייה, אנחנו רוצים לעשות את זה נכון. פטריוטיות מחייבת פרפקציוניזם. Yeah.
נצטרך להמשיך. אז עושים את... מלוא סמנו. אוקיי. רגע, שנייה. זה הטרדה מינית, סליחה. Thank you.
לילה טוב.